רבה לרב, תודה רבה רבה, איזה זכות גדולה. אני נשאר לי תמיד. איפה מחיאות הכפיים לרב, רבותיי, מה אני אומר חיי? הקדוש ברוך הוא אנחנו אוהבים, איי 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 הקדוש, אנחנו הילדים שלך. אחים יקרים ואהובים, ערב טוב לכולם, שהקדוש ברוך הוא ימלא שעות לבכם לטובה, יזכה את כל היהודים שנשארו פה וחיכו בסבלנות, שהשם ישמח אתכם. אני התחלתי את השיעור הקודם בזמן ועקבו אותי מאוד שמה. אני לא יודע איך להסביר לכם, אבל כל יהודי בא עם הכאב שלו, היה לי קשה, והנהג כל רגע עוצר להם ואני לא יכול לנסוע. ואני יודע שהם מחכים לי וממש קשה. אז אני רוצה לבקש סליחה על האיחור בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ישמח את כולכם. כל רגע שחיכיתם פה, שתחכו רק למתנות שהשם הולך לתת לכם, אמן. אחים יקרים, המזמור שאנחנו אומרים מראש השנה עד יום הכיפורים, איזה מזמור אנחנו מוסיפים בתפילה? איך? שיר המעלות, ממעמקים קראתיך אדוני. אומר המצודה דוד, מתוך עומק הצרות קורא לך השם, מתוך עומק הצרות אני קורא לך בעולם. כמה אנשים עוברים קשיים בחיים, כמה אנשים עוברים צרות, חרדות, דיכאונות, מחלות לא עליכם, כאבים, אם זה בשלום בית, אנשים שנראים לך הכי טובים בעולם, הכי מסודרים, הכי מאושרים בתמונות, באינסטגרם, בצילומים, זה אנשים מסכנים שהם פצועים בתוך הנפש ואף אחד לא יודע. מה שנראה לך זוהר, איך אמר הזמר הדגול, לא קולה נוצץ זהב, תמיד, על כאב ליבי הזמן יעיד. הוא אמר או לא אמר? זה נראה הכל בעיניים. אומר המצודה דוד, בורא עולם אני קורא לך מעומק הצרות, לכל אחד הוא נמצא באיזה עומק של צרה. ובא בראש השנה השם יתברך ושמענו את התקיעה של השופר. השופר הוא בהתחלה צער ואז הוא נפתח, נכון? מן המצר קראתי ענני במרחביה. תקשיבו לי טוב אחי ורעי, באתי לדבר איתכם על שתי נקודות חשובות בחיים. נקודה הראשונה זה השופר. מה טמון בתוך העומק של שמיעת השופר? מה השופר בא להשמיע לנו? הרי החזן, בעל התוקע שבירך, הוא בירך לשמוע כל שופר, לא לתקוע בשופר. מה השופר בא להשמיע לנו? מה השופר בא להגיד לנו? תקשיבו לי טוב אהוביי, תהיו איתי, אבל מי שיחזיק עכשיו מעמד יקבל חידוש שאין כדוגמתו. שמעתי חידוש אדיר. איך כותבים שופר? שין, וו, פי, רש. יפה. עכשיו שימו לב טוב. מה המילוי של האותיות של שופר? שימו לב. המילוי זה אומר כך. האותיות שין וו פי רש, אם אני רוצה לקחת את האות שין ולכתוב שין, איך כותבים שין? איזה צדיק אתה תהיה בריא, השם משמח אותך. יש קשית אולי, איזה מטריה? אמר לי זה מרוקאי, כבוד הרב, שברתי כוס לפני 20 שנה, עד היום אני משלם עליה. אמרתי לו, המבין יבין. ככה הוא מרוקאי, סיפר לי, שבר כוס לפני 20 שנה, אומר עד עכשיו אני... יכול להיות שהיא גם מרוקאית, אני לא יודע, אל תספחו אותי פה עם המרוקאים. כן. תקשיבו טוב, אם אני רוצה לכתוב את האות שין, איך כותבים שין? שין ניוד נון. בוא נזיז את השין של שופר רגע, רק את הראשי תיבות של שופר, הכוונה את המילה, את האותיות שופר נזיז, שין נזיז, מה נשאר? יוד נון. אחר כך יש לנו בשופר איזה אות? וו. אני רושם וו, א', וו. בוא נזיז את הוו, מה נשאר? א', וו. אז יש לנו שין יוד, שין סליחה ו... יוד נון, וו, א'. אתם איתי או שהסתבכנו? יופי. בשופר אחרי השין והוו, מה יש לי? פי. פי אפשר בכמה וריאציות. בוא ניקח על פי, א'. נזיז את הפי, מה נשאר לי? א'. איזה אותיות יש לי עד עכשיו? יוד נון של השין, א', ו' של הוו, ועכשיו א' של הפה. יופי. אות אחרונה רש. איך כותבים רש? רש, יוד, שין. נוזיז את הרש, נשאר יוד ושין. האותיות שיש לנו מחברות לנו שתי מילים. אין ייאוש. השופר צועק לך אין ייאוש. אין ייאוש גם ברגע של ראש השנה שכבר אתה ביום הדין. אתה עומד כבר בדין. גם שם אין ייאוש. כי לא חלו רחמך המרחם, כי לא תמו חסדיך, כי מעולם קיווינו לך, גם שם תקבל השם. לכן במזמור מה אנחנו אומרים?
שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות, השם תשמע את התחנונים שלי. אם עוונות תשמור יא, מי יעמוד? תביא מי שאתה רוצה. מי יעמוד? תביא מי שאתה רוצה בעולם. מי יכול לעמוד אם אתה תשמור לו את העוונות? כי אם הכעסתי לך, למען תברא. קיוויתי אדוני, ולדברו אכלתי. אומר המלבים, תקשיבו טוב, נפשי לאדוני משומרים לבוקר. אומר המלבים, מה דוד המלך אומר? יש שני סוגי שומרים, תקשיבו טוב, שני סוגים של שומרים. יש שומר שמחכה ב-12 בלילה, עד 6 בבוקר הוא עובד, ב-6 הוא מחכה לשומר אחר שיחליף אותו. תגידו לי חבר'ה, 100% שהשומר ב-6 בבוקר יבוא להחליף אותו? לא, למה? פקקים, השעון מהר לא העיר אותו, הוא רגיש לא כל כך טוב, לא יודע מה, כל מיני סיבות, זה בן אדם, יכול להיות שהוא לא יגיע ב-6. אומר דוד המלך, אבל יש שומר שהוא ממתין לבוקר, הוא עובד ב-12 בלילה, ב-6 בבוקר סוגר הולך. הבוקר ודאי יגיע? כן? 100% יגיע, נכון? דוד המלך אומר, אם אדם נמצא ב-12 בלילה, הוא בטוח שב-6 בבוקר יגיע היום? השמש תצא, נכון? בטוח. אין מצב שהיא לא תבוא. נכון? יופי. אומר דוד המלך, אני מאמין בקדוש ברוך הוא ואני מייחל לבורא עולם, יותר ממה שאנשים מחכים לשמש בבוקר, שהיא 100% תבוא. למה? אומר המלבים, נפשי לאדוני משומרים לבוקר יותר מהשומרים שמחכים לבוקר. למה? כי זה שאתה ב-12 בלילה מחכה לבוקר והבוקר ודאי יגיע, נכון שהוא ודאי יגיע, אבל אתה צריך לחכות כמה שעות, נכון? כדי שיגיע היום. אומר דוד המלך, אצל בורא עולם לא צריך לחכות, את החושך הוא הופך לך לאור. לא כמו השומר שמחכה לבוקר. עכשיו הקדוש ברוך הוא בערף עין, ישועת השם. מה זה ערף עין? תיק, הנה ישועה, את נשואה, הופה. ישועת השם, הופ, אתה בריא. הופ, יש לך ילדים, איך? ישועת השם כערף עין, אומר דוד המלך, נפשי לאדוני משומרים לבוקר, יותר משאלה מחכים לבוקר, אני מחכה לישועה של השם. נקודה ראשונה, אחים יקרים, שאנחנו עכשיו צריכים לזכור, אסור לנו להתייאש בשום פנים ואופן, גם אם תהיה בעומק בתוך הבוץ בפנים, אתה לא יכול לצאת, יש מישהו אחד שיכול להוציא אותך. מי זה? והוא אלי וחי גואלי, וצור חבלי הוא החבל שלך. ביום צרה, ביום של הצרה הוא החבל. הוא החבל הצלה של הגברת, של הדיכאונות, של החרדות, של הקשיים, של הבעיות, של השלום בית, של הכל. גם אם תהיה בעומק של הצרות, תקשיבו, סיפר לי יהודי סיפור לא האמנתי. שבוע שעבר נפגשתי עם יהודי במרכז תל אביב, דיזינגוף. מקום לא קשור לעולם, לא יודע איך הגעתי לשם, הגעתי. יהודי מולי, שמעו מה אני מספר לכם. אם תראו אותו ברחוב, לא תאמינו שזה בכלל, הוא קשור ליהדות. אבל איך זה נאמר? אל תראוני שאני שחרחורת, ששזפתני השמש. אתה רואה יהודי, נראה לך לא קשור? הבן אדם בתוך הנשמה קדוש עליון. בחור כולו קעקועים, כל מקום בגוף. הגילים בכל מקום. עומד מולי, אומר לי, תקשיב רבנו, אני רוצה לספר לך סיפור. לפני שנתיים, קצת יותר משנתיים, הייתי בגג העולם. הייתי חי בבורסה, בניין בבורסה, חי בקומות הגבוהות, רואה את כל תל אביב, רמת גן, חופי ים, רואה את הכל. חי בבריכות, חי בעניינים, תענוגות, חי את החיים. כמו שאמרת על התמונות, ככה הייתי. רואים אותי, רוצים להיות כמוני. תקשיבו מה קרה איתו. הוא מספר שהגיעה הקורונה, הקדוש ברוך הוא לאט לאט פירק אותו מדרגה אחרי מדרגה. פח, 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 פח. הוא אומר, הגעתי למציאות שאין לי שכירות לבית, אני לא יכול להזכיר יותר דירה, אני נשוי עם ילדים. עברתי לגור אצל חמותי, אין לי כסף, אין לי כסף. סגרתי את העסקים, נכנסתי לחובות של למעלה מ2 מיליון שקל, חובות באנשים בחוץ. עכשיו בוא תבין הרב, אני מקבל טלפונים, אני צריך להחזיר כסף. אין לי. אז מה אני עושה? תבין, אין לי כלום. ברחתי בחוץ לארץ. תבינו, בן אדם עזב את הארץ, 6 ילדים, ברח. פחד, מה יעשה? פחד למות. אומר לי הרב, איך אפשר לצאת מזה? הגעתי למקום, תבינו מה הוא מספר לי. הגעתי למצב שאני עומד בקומה 22. עומד ככה, במרפסת. ואתה יודע על מה אני חושב הרב? לעשות טיול לחיים שלי. ככה הוא אמר, זה הלשון של הבן אדם. ככה הוא אמר, לקחת את החיים שלי לטיול. במילים אחרות, לעזוב את העולם. הרב, אני עומד במרפסת. אתה יודע מה עצר אותי? שמעתי אותך אומר, שהשם גם בעומק הצרה יכול להוציא אותך, לא הבנתי איך. לא ידעתי למה. לא מגיע לי, לא הבנתי איך. עצרתי את עצמי בזכות כמה סרטונים של תורה.
והיום הרב, להתחיל לספר לך את כל הסיפור, זה יהיה הרבה זמן. השם הוציא אותי מהכל. היום אתה רואה, אני פה, הייתי במקום שלו, בעסק שלו. היום אני פה עובד, ברוך השם. הרב, הקדוש ברוך הוא הוציא אותי מעומק הצרה. לכן אנחנו מברכים לשמוע כל שופר, תשמע את הקול הפנימי שהשופר צועק לך, אין ייאוש. מה טמון בתוך השופר? אתה יכול לצאת מפגם הברית, אתה יכולה להיות צדיקה, אתה יכול לשמור שבת כמו שצריך, להפסיק עם הסיגריות, ואתה יכול להפסיק עם האימורים. אתה יכול ללמוד תורה, אתה יכול להיות תלמיד חכם, מה אתה רוצה? אומר רבי נתן מברסלב, תקשיבו לי טוב מה אני קורא לכם. הבעיה היחידה שלנו, וזאת הנקודה השנייה. אומר רבי נתן, אמת ובלי ספק, עיקר כל החטאים וכל התאוות שהאדם נלכד בהם הוא מחמת שהוא לא יודע מכוחו. אתה לא יודע מי אתה. צועק רבי נתן ואומר שעיקר שיאמין בכוחו וידע באמונה שלמה שיש בכוח יהודי לעמוד נגד כל התאוות. תראו את המילים. והנשמה של איש ישראלי, אפילו של הפחות שבפחותים, תביא את הבן אדם הכי רחוק שאתה מכיר. אתה אומר, הוא לא שומר שבת, שיהיה בן אדם להגיד שמע ישראל, מודה אני. אפילו הפחות שבפחותים, בוודאי נשמתו יכולה לעמוד נגד כל העולם עם כל התאוות שבה. אין כזה דבר לא יכול. אין כזה דבר אני בבוץ. אני יוצא משם, אני רוצה לספר לכם סיפור, תגידו לי אתם מה אתם אומרים על הסיפור. לא סיפור של בן אדם ברחוב, לא סיפור כלום, סיפור מגמרא. סיפור שהתורה מספרת. מי החריב לנו את בית מקדש ראשון? מי יודע? איך? מי החריב? מי הגוי שהחריב את בית מקדש? נכון, בגלל נחרב, אבל מי החריב? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. נבוכדנצר מלך בבל החריב את בית ראשון, אבל לא הוא בעצמו עשה את זה. זה סיפור, בבקשה, אני מתחנן, תקשיבו לו. זה סיפור שיעשה לכם הרבה, ייתן לכם הרבה תובנות בחיים. נבוכדנצר מלך בבל, הוא החריב את בית מקדש, אבל לא הוא בפועל, הוא שלח מישהו במקומו. הוא פחד, הוא ידע שיש אלוקים בשמיים, והוא יתעסק הוא מסתבך עם בורא העולם. לא, הוא שלח גוי. את מי הוא שלח? לא. נבוזרדן. נבוזרדן. הוא היה, שימו לב למילים, רב קתוליה. מה זה רב קתוליה? מוציא להורג, עורף ראשים, דאעש. עכשיו תקשיבו טוב טוב לסיפור. אם מישהו יגיד לי שאין לו סיכוי להשתנות, אני מוציא אותו מפה. אוי ואבוי לך לדבר אחרי הסיפור הזה, משהו כזה. תקשיבו לי טוב. הבן אדם הזה אומר את הגמרא, אמר רבי יהושע בן קורחה, סח לי זקן אחד, בבקעה זו, רבי יהושע בן קורחה אומר, תשמע, אני ראיתי, סיפר לי מישהו שבבקעה הזאת, צביע על איזה בקעה, הרג נבוזרדן מעל 2 מיליון אנשים. תבינו איזה מספר אני מדובר פה. רצח יהודים מעל 2 מיליון. 2 מיליון. אתם שומעים את המספר? מעל. ואז הוא מצביע, ועל אבן זו, הרג הוא 940,000 ראשים. שחט אותם. בקיצור, תעשה סיכום של הכל, 3 מיליון רק הוא. אני לא יודע אם הוא תפס, שחט, לא יודע איך אפשר לעשות דבר כזה, אבל הוא אחראי לכל השחיטות. עד שהוא הגיע לעזרה בבית מקדש. ואז הגמרא מספרת, תקשיבו מה קרה שם. הוא רואה שלולית של דם בעזרה. אתה יודע מה זה שלולית? אתה יודע, זה ככה. עכשיו הוא רואה שזה מבעבע. מעלה אבל. הוא אומר, מה זה הדבר הזה? שאלת היהודים שם, הכהנים, זה מה קורה פה? מה זה הדבר הזה? אמרו לו, זה דם קורבנות. כנראה נשפך לנו. אמר, אין שום בעיה, תנינו לבדוק, תביאו לי קורבן. הביא קורבן, שחט הקורבן ליד. הדם של הקורבן לא דומה לדם הזה. דם הזה נבלע, דם הזה לא נבלע. אומר, מה זה? אתם משקרים אותי? זה לא אותו דם. של מי הדם הזה? ואז לא הייתה להם ברירה. הם אמרו לו, תשמע, אנחנו מתוודים. לפני 252 שנה, לפי המפרשים, החשבון שלהם, 252 שנה אחורה, היה לנו נביא שקראו לו זכריה הנביא. נביא מפחיד, הוא היה נותן לנו תוכחות, מוסר על זה שאנחנו חללים ועובדי עבודה זרה ודברים קשים. לא יכולנו לסבול את הדברים שהוא אמר, קפצנו עליו והרגנו אותו. זה דם של זכריה הנביא לפני 252 שנה, הוא לא רוצה להיבלה. נקים את הדבר, את המקום, אדם חוזר, בדרך נס. אמר להם, מה זה הדבר הזה? הוא לא מתפייס, אני אפייס אותו.
תפס את הצדיקים בדור ושחט אותם על הדם שלו. הדם של הצדיקים נבלע באדמה, הלך, הדם של זכריה לא רוצה, מבעבע. אמר, אתה לא רוצה להתפייס? אני אמשיך. הביא כהנים, שחט אותם, הדם של הכהנים נבלע, איזה אכזר הוא היה. הדם של זכריה לא נבלע. אמר, אתה לא מתפייס? אני ממשיך. הביא סנהדרין גדולה, סנהדרין קטנה, את כל הצדיקים בדור, הכי גבוהים, השופטים, הכל, שחט אותם. הדם שלהם נבלע, שלו לא נבלע. אמר, אני ממשיך. לקח בחורים שלא חטאו, בתולות, שחט אותם, הדם שלהם נבלע, שלו לא נבלע. אני ממשיך. תינוקות של בית רבן, הבל שאין בו חטא. שחט שם, ילדים קטנים, הדם שלהם נבלע, שלו לא נבלע. הוא עומד, הוא כבר הזדעזע. עד שהוא אמר לו, זכריה, זכריה, טובים שבעם היהודי הרגתי. זהו, אין לי את מי להביא, צדיק, מישהו שהוא כאילו, שאתה יכול להתפייס. ניחא לך, נוח לך שאני מאבד את כולם, אני מאבד, אני מוחק את העם היהודי. תבינו מה קרה פה. אני מוחק את העם היהודי בגללך. מה קרה לדם? נבלע באדמה. עכשיו תקשיבו טוב לסיפור. זה הקנץ'. נבוזראדן עומד, הוא מדבר עם שלולית של דם והדם נבלע. אתם יודעים מה קרה לו באותו רגע? הגמרא אומרת ערק. אדם שברח מהצבא, איך הוא נקרא? עריק. הוא ברח, הוא ערק לנבוכדנצר, ברח. הוריד את החליפה, תבינו, בן אדם שולט על העולם. נבוכדנצר מלך בבל, אחד מהשלושה, אם אני לא טועה, גמרא מסכת מגילה, שלט על כל הכיפה. זה החייל שלו, כאילו המספר אחת. הוא כסף, נשים, כבוד. זרק את החליפה, ברח. שלח למשפחה שלו צבא, מה לעשות עם הכסף? ואתם יודעים מה הוא עשה? הוא התגייר. כשהוא עמד מול אדם, אתם יודעים מה הוא אמר לעצמו? אם על נפש אחת רצחתי כל כך הרבה יהודים כדי לפייס את הדם הזה, את הנפש הזו, והיא לא התפייסה, מה יקרה לאותו אדם? על מי הוא אמר אותו אדם הכוונה? על עצמו. מה יקרה לאותו אדם שהרג כל כך הרבה יהודים? מה יהיה עליו? זה נקרא בלשון חז"ל חשבון נפש. אתה עושה חשבון נפש ממה שראית. שמעת עכשיו דברי תורה. מה אני עושה עם הדברי תורה? בעלך אמר לך משהו, מה את עושה עם זה? שמעת זה משהו מהרב, שמעת דיסק, שמעת לא יודע מה, באת עליה חברותות, ישבת, למדת עם הרב. מה היה משהו, זה דיבור בגמרא. מה למדת? הוא עשה חשבון נפש, ומה הוא עשה חבר'ה? הוא התגייר, קיבלו אותו. אני שואל אתכם שאלה. אם את נבוזראדן קיבלו, והוא הצליח להתגייר, יש איזה יהודי בעולם שיכול להגיד לי, השם לא רוצה אותי? הוא צריך להתבייש להגיד דבר כזה. אם הקדוש ברוך הוא קיבל גוי, שרצח למעלה כמעט 3 מיליון יהודים בידיים שלו, ופעם זה לא היה יריות צ'יק צ'ק, זה לשחוט אנשים. השם קיבל אותו. ללמד אתך נשמה טהורה, מתוך החושך יבוא האור. השם מוכן להילחם בשבילך רק אם תילחם בשביל עצמך. הוא לא מוכן להילחם בשביל אנשים שמחזיקים את הידיים והולכים במשתזפים. אם אין אני לי, מי לי גברת תתחילי להילחם. תילחם בשביל המשפחה, בשביל הילדים שלך. בשביל בעלך, בשביל אשתך. תילחם בשביל עצמך. אחים יקרים, בשביל להגיע לאור חייב לעבור דרך החושך. אין מה לעשות. בשביל להגיע לאור חייב לעבור דרך החושך. ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. חייב. הזוהר הקדוש אומר, דלת. איך הזוהר אומר? הזוהר מביא פסוק. דלת נהורה. זה לא פסוק, זה ממרה בזוהר. אין אור, דלת נהורה, אלא ההוא דנפיק מגו חשוכה. אור זה רק משהו שאתה עובר דרך החושך. לכן, אחים יקרים, זה לא עולם שיש בו זמן להרים ידיים. זה לא המקום להגיד אין לי כוח. זה לא המקום להגיד אני לא יכולה. זה לא המקום גברת. מי שאומר אני לא יכול, אין לי כוח, הוא בן אדם לוזר, תמחלו לי שאני אומר את זה. לכולם יש ניסיונות, לכולם יש קשיים. גם אני יש לי קשיים, כמו שלכם יש. כל אחד במקום שלו. אז בואו נרים ידיים, נלך הביתה. מה פתאום? ממשיכים קדימה. אנחנו בדור של 7 יפול צדיק וקם. אין כזה דבר להרים ידיים. מינה מצר קראתי יא ענני במרחביה כמו השופר, בום, יוצא. אני הייתי, מתי? שבוע שעבר, הייתי בשיעור בבאר יעקב. כמה זמן זה מפה לבאר יעקב? כמה? 20? תלוי מי נוהג, הבנתי. זה 10, זה 20, טוב. אתם יודעים, פעם אחת היה איזה אחד, עשה סיבוב בכיכר. היה שם שוטר בצד. פתח את החלון, אמר, שוטר, איך אני נוהג? אמרנו, אתה נוהג יפה מאוד, צא. עשה עוד סיבוב בכיכר. אמר לו, שוטר, איך אני נוהג? אמר לו, אמרתי לך, יפה מאוד, צא, אתה מפריע לתנועה.
עשה עוד סיבוב. אמר לו, שוטר. אומר לו, עוד פעם אתה. אומר לו, איך אני נוהג? באמא שלך, נו. אומר לו, אתה נוהג יפה מאוד, סע, אתה סתם מפריע לתנועה, סע. אז אומר לו הבחור, אז תגיד לי, למה לא נותנים לי רישיון? תזמיני, למה לא נותנים לי רישיון? נוהג כזה טוב. תקשיבו טוב. הייתי בשיעור לפני שבוע בבאר יעקב. זה היה שיעור באולם ספורט. יהודים צדיקים, ארגנו שם בחורה, שם צדיקה אחת, יהודייה, מה זה, הפכה את העולם, עשתה שם שיעור, באמת, בן פורת יוסף, נתנה את הנשמה. קהילה שלמה, התכנסו, אתם יודעים בשביל מה היה השיעור? אני נכנס, אתה היית שם בשיעור לידור? תשמע עכשיו. אתה יודע מה היה בסיפור? מה ההמשך? כן, תקשיב טוב, הנה לידור היה בשיעור. אבל תקשיב טוב מה קרה. הגעתי לשיעור, אני יודע שיעור רגיל, אתה יודע, אלול וזה, אתה מגיע לשיעור, ועוד הרב, שמה סיפור לא יאמן. נכנס, אני רואה בכניסה, נכון, היה תמונה שלו. אני, השם ירחם, אתה יודע, יש תמונה של בן אדם, להבדיל אלף אלפי הבדלות, מה אתה חושב? חס ושלום לי לא נשמע, לא יודע, זה מפחיד, אתה יודע, תמונה, כאילו... אמרתי, מה זה? בא לי הבחור, זה גבאי שם בית כנסת צדיק, אומר לי, תשמע הרב, זה בחור בשם, אם אני לא טועה, אלירן. אלירן קראו לו? אלירן. ומשהו כזה, זה חמוד, אתה יודע. אלירן או רפאל, נראה לי אלירן. בקיצור, אלירן הזה, הוא חולה לו עליכם. מה קרה איתו? לפני שנתיים, שהתחילה הקורונה, היה לו כאבים בשריר הלב. שריר הלב, כאבים. אמרתי לו, נו. ונהיה לו בעיות בלב. עכשיו, מה קורה? נהיה לו בעיות בלב, ואת כל מה שאני מספר לכם עכשיו, קיבלתי בהודעה למחרת של השיעור. את כל הפרטים שעכשיו אני אגיד לכם, כי לא ידעתי את הכל. מה היה איתו? תקשיבו סיפור לא להאמין. זה הבחור הזה, אלירן, היה לו כאבים בשריר הלב, טוב, הלך לבדיקות. עוד פעם קצת כואב לו הלב, הולך עוד בדיקות, עוד בדיקות, עוד בדיקות, לא עליכם, לא על אף אחד מישראל. הלב שלו הגיע למצב שהוא מתפקד 20%. 80% לב מת. מת. הוא הגיע לסכנה. השאירו אותו בפיקוח, זה עניינים, מה לא תרופות, מה שאתם לא רוצים, המצב שלו הלך והידרדר פחות מ-20%. הוא כבר לא יכול להישאר בארץ, חייב להטיס אותו לחול, השתלת לב, אבל לך תמצא לו לב, לך תביא לו בניתוח, זה מעל 1,000,000 ומשהו שקל. הקופה שילמה 500,000, והם כל הקהילה אספו כסף, הגיעו למעלה מ1,000,000 שקל, 1,200,000, לא זוכר מה הוא אמר לי, הטיסו אותו לחול. אני מגיע לשיעור, אומר לי הבחור, תשמע, עכשיו היהודי הזה, אלירן, הוא בחול, הוא ממתין לניתוח, ללב, אתה יודע, זה לב, להחליף לב. יש דבר כזה, פחד פחדים. הוא ממתין שם, ועכשיו הרב מברך אותו. הרב שם, לפני שאני עליתי, נכון? הוא התקשר אליו שידור חי. והוא העלה את הילדים שלו. יש לו ילד קטן, לא יודע, חמוד עם פאות, חמוד כזה, עלה. אמר, אבא, אני רוצה שתהיה בריא, שהשם ישמור אותך, תחזור לבית. כל הקהל התרגש, מחיאות כפיים. אחרי זה הבת שלו עלתה, אבא, אני רוצה שתחזור לבית, אנחנו אוהבים אותך, מתגעגעים אליך. כל הקהל מתרגש, מחיאות כפיים עכשיו. ואז הוא אומר, טוב, בכבוד, שניר יפתן לנו קצת דברי תורה, הוא קורא לי, שניר גואטה בו בכבוד. אני עולה, תגיד לו, תברך אותו. עכשיו, מה אני אגיד לבן אדם, אתה יודע, מסכן נמצא שם, אחרי הילדים שדיברו, כולנו התרגשנו, אני רק יכול להוריד את המצב. אמרתי, מה אני אגיד לו? אתה יודע, בן אדם במצב, השם ירחם. אמרתי לו, זה המילים, אני אומר לכם, זה המילים שאני אמרתי לו. בתמימות. אתה זוכר לי דור? אמרתי לו שהשם יעשה נס מעל הטבע, ועליך יהיה פסוק יאמר, לב טהור ברא לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. הקהל המשיך כאילו. אמן, טוב, הרב שלהם ירד, ואני התחלתי דרשה. אני חוזר לבית, למחרת אשתי מקבלת הודעה ככה, קילומטר. אמרה לי, כך זה בשבילך, תקרא, תראה איזה מרגש. היא קראה את זה. אני מתחיל לקרוא, ושם, כל הפרטים שאמרתי לכם, לא את הכל ידעתי, שם כתוב הכל. אבל אז הם כותבים שם, שכמה ימים לפני השיעור שהיה לנו, הכניסו אותו לניתוח השתלת לב. מצאו לו לב, הכל, באו לעשות לו ניתוח. הוא עם הבגדים, הוא שוכב במיטה, המנתח מגיע, בדקה 99. המנתח עוצר, אומר, אני לא יכול לנתח. למה? הוא אומר, הלב פה שהביאו, הוא פגום. אי אפשר לנתח, הלב פגום. אני לא יכול לנתח, לא יכול לשים לו את הלב הזה, הוא יכול למות. תבין, הוא ניצל ברגעים ספורים. שמו לו לב אחר, הוא יכול למות עם הלב הזה. עכשיו תקשיבו מה קרה. סיימנו את השיעור לידור? שעה וחצי אחרי, הוא כבר היה בניתוח, הכניסו לו לב חדש, הכל תקין, הוא היום בריא בשלם. שעה וחצי אחרי שיעור תורה, שעשו לו כל הקהילה, אני התרגשתי, אמרתי להם, אתם צדיקים. כל הקהילה הזאת, באולם ספורט של הכדורסל, כולם באו בשביל היהודי הזה. אמרתי להם, איזה אהבה ליהודי, אני ברור שיהיה פה איזה נס.
שעה וחצי, לא הרבה זמן. זה מה שדוד המלך אומר, אתה לא צריך לחכות לבוקר. אל תחכה לבוקר. נפשי לאדוני משומרים לבוקר יותר, אומר אבל בי מהבוקר. אני עכשיו רוצה את הישועה, לא מחר. כל אחד יבקש מהשם, תושיע אותי השם. אני רוצה שתושיע אותי. וחבר'ה אחים יקרים, תבינו. חז"ל אומרים שאנחנו נמצאים בימים, דירשו אדוני בהימצאו, קראו בהיותו קרוב. מה זאת אומרת? אתם יודעים, פעם היה סדרה כזאת, אני לא יודע, פעם מבוגרים יותר, מרקו, אתם זוכרים מרקו? הוא רוצה אל אמא, מסכן. הוא רוצה להגיע לאמא, כל פעם, מה קורה בדיוק כשהוא מגיע? איפה היא? מואי בדיוק הלכה עם הספינה, היא פליגה. הוא מגיע למקום, בדיוק היא הלכה לאיזה מקום. לא יודע, זה שמות, לא זוכר. אבל כל פעם, אתה יודע, כל פעם הייתי בוכה. אני זוכר בתור ילד, הייתי רואה את זה, הייתי בוכה. איפה? מה עם אמא? למה הוא לא מגיע לאמא? וכאילו אתה אומר, נו, כנס, היא שמה. ואז היא יוצאת מהדלת השנייה, הולכת. אתה משתגע מהסדרה הזאת. טוב, תקשיבו טוב. להבדיל אלף אלפי הבדלות, תחשוב בן אדם, מרקו הזה, פתאום אומרים לו, תקשיב מרקו, אחרי שנים שאתה מחפש את אמא שלך, ואתה אף פעם לא מגיע אליה, אנחנו רוצים לבשר לך משהו. היא נמצאת פה עכשיו בבית שאתה נמצא בו. מה קורה פה? מה קורה לו? מתרגש, נכון? מה זה מתרגש? הוא יכול לפקוט. אומרים לו, היא בקומה השנייה, תעלה. מה קורה לו? הוא רץ? הוא רץ או לא רץ? והיא אומרת לו מלמעלה, מני! מרקו! מה קורה לו? אמא, נכון? הוא רץ. הוא מצא אותה בסוף או שזה לא מצא אותה? לא זוכר. מצא אותה? חז"ל אומרים. כולם התבאסו, אמרו, עזב, לא רוצים, עובדים עלינו פה. תקשיבו לי טוב. כתוב בכל השנה כולה, שימו לב, קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראו מה? רק מי שקורא לו באמת. אבל עכשיו, אומרים חז"ל, אומר הנביא ישעיה, דירשו אדוני בהימצאו, עכשיו תקרא לו, אתה יודע למה? קראו בהיותו קרוב ולידך, הנה הוא פה. השם אומר לך, אני ממציא את עצמי אליך, בוא אליי. תקרא לי עכשיו, תן לי חיבוק. קראו בהיותו קרוב, איך דוד המלך אומר? ואני קרבת אלוהים לי טוב, אין יותר טוב מבורא עולם. עכשיו תקרא לו, הוא פה לידך. למה אתה בורח? אתם יודעים הפלא יוצא מה כותב? פלא פלאים. תפילה שאת מתפללת היום, ותפילה שתתפללי אחרי 10 ימי תשובה, תקשיבו למילים. זה כמו ההבדל בין אור לחושך. שמעתם מה אני אומרת עכשיו? עכשיו אתה עם ציצית, ב10 ימי תשובה תשים ציצית. אם לא תשים עכשיו, דוגמה, נגיד עכשיו תשים ציצית, או באחרי 10 ימי תשובה תשים ציצית. המצווה שלך היום זה כמו אור, והמצווה אחרי 10 ימי תשובה זה חושך. את מתפללת היום? שמת חצאית היום זה אור. שמת חצאית אחרי 10 ימי תשובה, חושך. אני קורא לכם, אומר הפלא יועץ. כתוב בספרים הקדושים, שיש הפרש בין 10 ימי תשובה לשאר הימים לעניין תשובה ותפילה. כמו ההפרש בין האור לחושך. שמעתם? מילה. יש אור, יש חושך. זה הבדל ענק, נכון? אור, חושך. אומר הפלא יועץ, היום עשית תשובה. אחרי 10 ימי תשובה, אור וחושך. היום תעשה שלום עם אשתך. אחרי 10 ימי תשובה תעשה שלום עם אשתך, אור וחושך. היום תקבל עצמך שמירת הברית. אחרי 10 ימי תשובה תקבל שמירת הברית, אור, חושך. אין ייאוש. ותאמינו בעצמכם, אחים יקרים. השם רוצה, מגלגל עולמות לקרב אותנו אליו. אני לדודי ועליי, מה זה ועליי תשוקתו? כותב בעל הטורים, פרשת בראשית, על הפסוק, ואליך תשוקתו. אומר הרב, 2 תשוקות הן. תשוקה אחת לענייננו. תשוקת הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. השם, אתם יודעים מה התשוקה שלו, מה ההשתוקקות שלו? יש אחד אוהב מגנום. הוא רואה מגנום, שוכח מהתורה. הוא רואה קציצה, נדלק עליה. אין. הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה, כשהוא רואה יהודי, מה קורה לו? הוא לא רוצה לראות את העולם הזה, הוא רוצה רק את היהודי. הוא משתוקק אליך, אחי. כל יהודי, זה יהודי אחד בעולם, שתבינו. כל האחת פה, כל יהודייה, אין עוד יהודיות בעולם, זה רק היא. בשביל בורא עולם. כל אחד ואחת, איך קראנו בהפטרה של השבת האחרונה? של ראש השנה, סליחה. בסוף, איזה פסוק? הבן יכיר לי אפרים, עם ילד שעשועים. השם אומר, אתה הבן היקר החמוד שלי. אתה בת הקטנה שלי. הכי קטנה. נכון, תמיד, אין מה לעשות, כן? יש 4 ילדים בבית, ויש את החמוד הקטן בין 3. למי כולם באים כשבאים עכשיו אורחים לבית? לא באים להוא בן 9, 10, נכון? הוא חמוד גם. אבל למי באים? נכון?
לקטן, החמוד. הוא אומר לי, זה חמוד, בוא. הוא לא רוצה, הוא בורח, זה הקטן כזה. בוא, יש סוכריות, בוא. השם אומר לנו, אני לדודי, ועליי תשוקתו. תדעו לכם, אחים יקרים, יש לבורא עולם תשוקה. התשוקה שלו זה שאתה תיקח ציצית. התשוקה שלו זה שאתה תבוא לחברותות ללמוד תורה פה בכל יום שלישי עם הרב. זה התשוקה של בורא עולם. כי לשמוע שיעור פעם אני אומר לכם, אחים יקרים, זה יכול להזיז משהו בראש, אבל זה לא יכול לעצב את הנשמה. זה כמו לאכול מקופלת באמצע היום. זה טעים, זה מה זה על הכיפק, אבל זה לא מחזיק את הגוף. זה ג'אנק פוד, אחי. להבדיל, התורה היא לא ג'אנק פוד חס ושלום, גם לא המוסר, זה התבלין של הבשר. אתה רוצה בשר לבנות עצמך, אתה רוצה שהנשמה תהיה חזקה, שיהיה לך איזה ניסיון של אמונה, תגיד הכל טוב, הכל מהשם והכל לטובה. שיהיה לך איזה ניסיון, אתם חייבים כל יום תורה, חבר'ה. יש לך מקום חברותות פה. רב שמוסר נפשו על הדבר הזה. מוסר נפשו. וצריך את הרחוקים שיבואו לפה. יש לך ניסיון שמירת הברית, ניסיונות בשלום בית. שלחי את בעלך. לך תלמד תורה, בעלי היקר, אני אסתדר, לך, יום שלישי תלמד תורה. בעלך יבוא אלייך אחרי שיעור תורה, כולו זורח כמו אור. השם מגלגל עולמות כדי להשיב אותנו אליו. תקשיבו לי סיפור, אחים יקרים. אני רוצה שתקשיבו עכשיו לסיפור, אבל בבקשה תטו אוזן, שימו טלפונים על שקט. אני קראתי סיפור לפני מספר שנים. הרבה שנים לא סיפרתי אותו. שנים, אולי 9 שנים אחורה סיפרתי אותו אולי איזה פעמיים. סיפור שסיפר אותו הרב זילברשטיין שליטה. הרב זילברשטיין, מי היה חמיב, אתם יודעים? רב חיים קניאבסקי. הרב אלישיב, סליחה. הרב אלישיב זה היה כמו הרב עובדיה אצל האשכנזים, פוסק הדור. הרב יוסף שלום אלישיב. עכשיו שימו לב טוב, אבל הוא קשור לרב חיים קניאבסקי, לא? איך? גיסו, גיסים. הוא גם קשור לרב חיים קניאבסקי, וחמיב זה הרב אלישיב. תבין, צדיק אמיתי. הוא מספר בספר שלו, את הסיפור שאני מספר לכם, אתם יכולים לקרוא אצלו. שיום אחד יהודי, תלמיד חכם מספר לו את הסיפור, שהתלמיד חכם מספר את זה על עצמו, זה סיפור עליו. התלמיד חכם הזה, הוא מתעסק עם בעלי תשובה. ומדי פעם הוא מארח אצלו בעלי תשובה שרוצים ללמוד מה זה שבת. מארח, איזה צדיק. בשבת מביא אצלו אנשים, שילמדו מה זה שבת, יראו מה זה פיוטים, מה זה אוכל של שבת, מה זה נרות, מה זה תפילות, מה זה קידוש, לא יודעים מה זה, מביא אותם. פותח את ביתו, צדיק. הוא מספר לרב זילברשטיין, הרב תקשיב סיפור, לא תאמין. אני גר בבני ברק, כבוד הרב. שבת אחת אני מזמין אליי בעל תשובה, אני לא מכיר אותו. הוא רצה, חפץ היה לבוא לראות מה זה שבת, אמרתי לו בוא. לאברך קוראים אברהם, לבעל תשובה, איציק. אתם איתי? הבעל תשובה איציק, ולאברך אברהם, רבי אברהם נקרא לו. רבי אברהם הזה, מארח את איציק, איציק מגיע, הבעל תשובה רוצה ללמוד מה זה שבת וזה. מספר האברך לרב זילברשטיין, תקשיב הרב, אנחנו מתחילים פיוטים בשבת, אתה יודע, שירים. שמח בני בחלקך, הוא לא מכיר, הוא יושב, שומע, אתה יודע, נהנה, כפיים וזה. ואז שרנו, אחד מהמשפחה התחיל לשיר, לך דודי לקראת, וכולם, אתה יודע, לך דודי, זה מדליק כזה, את הלבבות, כולם ביחד. פתאום אני רואה את איציק הזה, יושב בצד עם דמעות בעיניים, דמעות. עכשיו, לא יודע, תגיד, הוא מכיר משהו, זה פעמים ראשונות שהוא יודע מה זה שבת בכלל, הוא לא יודע מה זה שבת, לא יודע כלום. לקחתי אותו לתפילה, הבאתי אותו, הוא מנגב את הדמעות ככה. שרנו עוד שירים, כי יש מרע שבת. אחרי שסיימנו, הוא אומר, אפשר לשיר עוד פעם לך דודי? תשמע מה זה, אפשר עוד פעם לך דודי? אז אמרתי, כן, למשפחה, לך דודי, רבותיי, האורח שלנו רוצה לך דודי. לך דודי. עכשיו אני רואה אותו, כולו ככה, רועד. אני לא הבנתי מה יש לו. אמרתי לו, הכל בסדר? הוא אומר, כן, לא, אני מתרגש מהפיוט הזה. עכשיו תקשיבו טוב. המשכנו, יודו לך רעיוני, אנחנו שרים כאילו. פעם שלישית, אפשר עוד פעם לך דודי? אמרתי, בוא'נה, מה קורה לבן אדם? שרנו לו פעם שלישית לך דודי. הייתה שבת נפלאה, הוא היה מה זה באורות, אמרתי, שמע, תודה רבה, ליוויתי אותו לאוטובוס. הוא עם המזוודה הקטנה ולאוטובוס. אני מחכה איתו בתחנה, פתאום הוא אומר לי, תשמע, נכנסת לי ללב. אני רוצה לספר לך את האמת. הוא אומר לו, מה?
לא קוראים לי איציק. אז איך קוראים לך? ג'אבר. הוא אומר לו, מה? בואו קוראים לו ג'אבר. אומר לו, מה זה ג'אבר? הוא אומר לו, אני ערבי. אומר לו, מה? אתם יודעים, להלכה, גוי ששומר שבת, חייב מיטה. לא מיטה לישון. מקודם מישהו אמר לי, מה, הולך לישון? אמרתי לו, חייב מיטה על פי ההלכה. עם הסנהדרין. גוי אסור לו לשמור שבת. למה? השבת ניתנה למי? רק למי? לכם. אותי, ביני וביניכם. זהו, נתתי לכם אותה מתנה. תקשיבו טוב. הוא אומר לו, מה זה ג'אבר? מה, אתה מסתלבט עליי? הוא אומר לו, לא, אני רוצה לספר לך משהו. בגלל שאתה כזה בחור טוב, ופתחת לי את הבית, והתרגשתי אצלך, אני רוצה לספר לך. הוא אומר לו, תספר. אני חייתי בכפר ערבי בגליל. כפר בגליל. תקשיבו טוב. ואני, מצעירותי, חורש ספרים. אני אוהב לקרוא. קראתי את הקוראן, קראתי ספרים, קראתי מה שאתה רוצה. ספרים אני אוהב לקרוא. אני ילד שאוהב לקרוא. יום אחד הגיע מופתי אחד אלינו לכפר. מופתי זה אחד שמבאר להם דברים, אומר להם כל מיני דברים, כמו להבדיל רב, כמו בבא כזה. זה בא אליהם אחד כזה לכפר. ותוך כדי בדברים שלו, הוא אומר, הוא כאילו דיבר בגנות היהודים, ושמותר חס ושלום לפגוע בהם, להרוג אותם ולפגוע בהם. שיש בזה איזושהי מצווה. הוא אומר, תשמע, אני קראתי את הכל, אני לא מכיר דבר כזה. אמרתי לסובבים שהיו לידי, שקרן. עכשיו, אתה יודע מה זה להגיד דבר כזה על מישהו כזה? זה נשמה, שמים אותך בשיפוד ועל הסתקייה. מישהו הסתובב, אמר לו, מה אמרת? אמר לו, שקרן. שקרן, קפצו עליו שם אנשים לינץ', פיצצו, הוא מספר, פירקו אותי מכות. עכשיו הוא אומר, לא רק האנשים הזרים, אבא שלי התחיל להרביץ לי. אבא שלי התחיל לבעוט בו, לתת לו מכות, איתם. הוא אומר, אני לא יודע איך, אבל מהשמיים, הוא אומר לו, עזרו לי לברוח מהאנשים האלה. הצלחתי להתחמק ולרוץ. ברחתי. הגעתי לאמא שלי לבית, התחלתי לבכות. אמא אומרת, מה קרה? סיפרתי לה, אמרה לי, קח מהר בגדים, קח כסף, תברח. אבא ירצח אותך, תברח. אמא, מה אני אעשה? קח כסף, תיסע למקום אחר, לא פה. מקום אחר, תברח, יש לך כסף, תאכל, תשתה, תזכיר לך מקום, תסתדר מה שאתה יכול. מתי שתוכל לבוא, כשאמא תוכל תדבר איתה, נעשה. אבל אבא יהרוג אותך, אל תישאר פה. לא הייתה לי ברירה. לאן הוא נסע? לקריית שמונה. הוא היה בכפר בגליל, הכי קרוב לו זה היה קריית שמונה, נסע לקריית שמונה. סיפור מפחיד, חבר'ה. הוא מגיע לקריית שמונה, טוב, שכירות, הכסף מתחיל ללכת, כמה מזומנים יש לו? הוא הלך לאיזה מפעל, איזה מישהו שהיה מוכר מלא דברי חשמל, והוא היה אלוף בחשמל, הוא חשמלאי בזה שלו, מה שהוא למד. אז הוא אמר לו, אולי תקבל אותי לניסיון, אני מוכן לבוא לפה, חסר לך אולי חשמלאים וזה. היהודי הזה התנהג אליי, הוא מספר לאברך, לרבי אברהם הזה, מה זה התנהג אליי יפה? אמר, טוב, בוא נראה אותך. אני הייתי בן אדם מאוד מקצוען ואיש עבודה. אין אצלי זיופים, אין איחורים, אין דברים כאלה, אני איש עבודה. הוא קלט ככה אותי היהודי הזה, הבעל המפעל, התאהב בי. שם אותי, תוך כמה חודשים מנהל איזה מחלקה מסוימת. מנהל, מרוב שהייתי בקי, בחשמלים, בעניינים. הגעתי אחרי תקופה מסוימת לנהל לו את כל המקום. תבינו, הוא כל כך אהב אותי, נתן בי אמון, כל המקום ניהלתי לו, ועשיתי את זה ביד רמה. עכשיו תקשיבו מה הוא מספר. בשבתות שבינתיים, הייתי הולך לחברים, יהודים כאילו, אין לי חברים יותר, זהו, ברחתי מהכפר. החברים שלי היו יהודים מהמפעל. בשבתות הייתי הולך לחברים. היה לי חבר אחד שהייתי מגיע אליו כל שבת כמעט. אתה יודע, יושב איתו, משפחה וזה. שבת אחת הוא אמר לי לפני, אני ממש מתנצל, אתה לא יכול לבוא אליי. שאלתי אותו, קרה משהו? אז הוא אמר לו, פשוט בשבת, בדיוק נופל לנו יום הכיפורים, זה היום הכי קדוש של היהודים, ואני בכלל לא בבית, אני כל היום בבית כנסת. עכשיו לא שייכתי עם אשתי וילדים, זה לא שייך. בבית. וגם אשתי באה לבית כנסת, וקיצר, אתה לא יכול לבוא. אמר לו, אני מבין אותך אחי, הכל בסדר, יעבור כיפור, נדבר, נתפגש, הכל תקין. מה הוא עשה? הוא אומר, עשיתי שבת ליד המפעל. ובשבת, ביום, לקראת 6 בערב, היה לי כזה, כמו, לא יודע איך לקרוא לזה, הוא מספר לרבי אברהם, יצר, ללכת לראות מה היהודים עושים כל היום בבית כנסת. מה, כל היום בבית כנסת? אין לנו דבר כזה אנחנו. הוא אומר, הגעתי לבית כנסת, ובדיוק מתי הוא הגיע? באיזה תפילה? 6, לקראת 6 בערב. תפילת נעילה. הוא אומר, אני בחוץ, מהחלון מסתכל, אני רואה שפתחו שם איזה ארון,
קוראים אהרון, אהרון של ברית, כן, הפתיחת ההיכל. וכולם עם הטליתות, עם דמעות, אל נורא עלילה, אל... אני לא יודע להסביר את זה, הוא אומר לרבי אברהם, הרגשתי בכל הגוף זרמים. אתה תבין, אני הלכתי לתפילות, אני קורא דברים, אני לא מכיר דבר כזה, אני התחלתי לבכות, בכיתי, ניגפתי את הדמעות וברחתי, לא הבנתי מה קורה לי. תשמעו, זה סיפור מבהיל. הוא אומר, ברחתי משם, זרמים וברחתי. אחרי מספר ימים שמעתי שאבא שלי נעצר ובבית סוהר. זאת הייתה הזדמנות בשביל להגיע הביתה, לאמא שלי לקחת כסף, להיעזר בה. נסעתי לכפר, כמובן הוא חיפש את עצמו, עשה מה שעשה, נכנס לבית. אמא, חיבק אותה, מה איתך כפרה בני, היי בני, איזה, בירכה אותו, בירך אותה, אמר לאמא, אני באיזה מפעל, סיפר לה את הכל. ואז הוא אומר לאמא, תקשיב, אני לא יודע איך להגיד לך את זה. אני לא יודע למה אני אומר לך את זה, אבל את תביני, את אמא, את לא אבא. אני הייתי בתפילה של היהודים. יש יהודי אחד מעסיק אותי. בשבת היה יום הכיפורים, היום הקדוש של היהודים. אני הגעתי לתפילה שלהם, אמא, התחלתי לבכות. הרגשתי משהו בלב, אמא, מה קרה לי? הוא רואה שאמא שלו בוכה. והיא אומרת לו, אמני, זאת מכות לראש. אומר לה, אמא, מה קרה? היא אומרת לו, אתה יהודי. הוא אומר לה, מה? היא אומרת לו, אני יהודייה. קוראים לי אילנה, לא קוראים לי את השם שקראו לה שם, לא כתוב את השם שלה. אני קוראים לי אילנה. אני הכרתי את אבא שלך, הוא שיקר אותי, הוא אמר שהוא יהודי. אבל כבר שהתאהבתי בו, ולא יכלתי כבר לעזוב אותו, הוא גילה לי שהוא ערבי. הוא רימה אותי, כבר לא יכלתי לעזוב אותו, הוא איים עליי. לא יכלתי להתנתק. אני חי פה בכפר, כל האחים שלך, בני היקר, כל האחים שלך יהודים. אתה יודע למה אבא שלך לא אוהב אותך? כי תמיד הוא אמר שאתה דומה לצד של האמא. אתה דומה ליהודי. זה כאב לו. בני היקר, הוא התחיל לבכות, אומר לה, מה זה הדבר הזה? איך הגעת לזה? איך יהודי? היא אומרת לו, הרגשות שאתה מרגיש כי אתה יהודי. ואנחנו לא סתם משפחה, אנחנו משפחה מיוחסת. יש לנו סבא קדוש, אנחנו משפחה מצפת, אנחנו אנשים צדיקים. אני יודעת שנפלתי לאן שנפלתי, אבל אבא שבשמיים רוצה אותך לידו, תברח. הוא אומר לה, אמא, יש לך משהו שיעיד על זה? היא מוציאה לו מסמכים, אומרת לו, בבקשה, הוא קיבל חום, רואה את אמא שלו, יהודיה, אילנה, הכל. היא אומרת לו, תקשיב טוב, יש לי גם תמונה, אני רוצה שהתמונה תהיה לידך. זו תמונה של כל המשפחה, שלי, שהתפללנו על הקבר של הסבא הגדול שלנו, קח אותה, שיהיה לך למגן וצינה. הוא שם אותה בכיס וברח. את כל הסיפור הזה הוא מספר לאותו רבי אברהם. רבי אברהם הזה תופס את הראש, אומר לו, תקשיב אחי, ג'אבר, הסיפור שלך, סיפור מפליא, מרגש, מרתק. יש לך פה עכשיו להראות לי מסמכים אמיתיים שאתה יהודי? הוא אומר לו, יש לי של אמא שלי את כל המסמכים. תראה לי. הוא מוצא לו את הכל, כל מה שאמא שלו הביאה לו. הוא תפס את הראש, הוא אומר לו, היא גם הביאה לי תמונה של המשפחה שמתפעלים בקבר של צדיק, זה הסבא הגדול שלי, אמא אמרה לי, לפני שהלכתי. כך תראה, הוא מסתכל על התמונה, הוא לא מזהה מה כתוב על הציון, אבל הוא רואה מוכר לו. הוא אומר לו, תקשיב, מחר אני ואתה, אז כל זה הוא מספר לרב זילברשטיין, מחר אני ואתה, צפת. עוזב את הכל, עוזב הכל, אני לצפת. זה סיפור לא רגיל, אני נוסע איתך לצפת. למחרת הוא מגיע איתו לצפת, לפי התמונה שצילמו מרחוק, הוא הולך בין הקברים. ואז הוא מגיע לקבר. הוא רואה שהכל מאובק, הוא עושה קצת ככה, והוא רואה שכתוב על המצבה, כאן נטמן, חסיד הפריש הצדיק, רבי שלמה אלקבץ, בעל מחבר הפיוט, לך דודי. הוא תופס את הראש. באותו רגע אומר האברך הזה, נפל לי האסימון, שאותו יהודי ישב אצלי בבית, הוא לא יודע מה זה לך דודי בכלל. וכל פעם שקראנו את הפיוט, הוא הזיל דמעה. זה מכוח הסבא הגדול שלו, רבי שלמה אלקבץ, שהיה מקובל אלוקי בעיר צפת לפני 500 שנה. והוא חיבר את הפיוט לך דודי. הוא חיבר את הפיוט הזה, אומר אותו חכם, אותו אברך, אומר לרב זילברשטיין הרב, השם גלגל עולמות, הפך עולמות, כדי להביא את היהודי הזה אליו. אחים יקרים, אין כזה דבר ייאוש. השם יהפוך עולמות, אומר הבן איש חי, לא יידח ממנו נידח. אין יהודי אחד, יהודייה אחת, שיעשה מה שיעשה, שהשם לא יגלגל אותו חזורה אליו. אין. אבל אחי, תחפש את הנקודת אור שממנה אתה מתחיל. חפשי את הנקודת אור היום, שממנה את מתחילה. אני רוצה בעזרת השם לעשות פה כמה קבלות, ואני טס, יש לי עוד שיעור, ברשותכם. מי פה מהקהל הקדוש? שבת הזאת נקראת שבת
שובה ישראל עד אדוני אלוהיך כי כשלת בעווניך. אומר רבנו חננאל, מה זה שובה ישראל עד אדוני אלוהיך? אומר רבנו חננאל, אפילו הצלחת ללכלך את כיסא הכבוד, אם תחזור בתשובה עכשיו אתה מגיע עד כיסא הכבוד ונקה את הכל. שובה ישראל עד השם אלוהיך, את מגיעה עד הכיסא. שבת הזאת מי ששומר אותה שידע נאמנה שהוא מתקן את כל השבתות אחורה. כל השבתות אחורה שהוא חילל, בשבת הזאת אם הוא שומר אותה, יש מסוגלות לשבת הזאת להגן עליו ולשמור עליו כאילו הוא שמר את כל השבתות אחורה. מתקן את הכל. זה לא אני אמרתי, זה צדיקים כותבים את זה. כל יום מתקן את כל הימים אחורה. מי פה מהקהל, בנים ובנות, אני עושה את זה זריז, אין זמן. מהבנים והבנות. פה שלא שומר שבת, אבל השבת הזאת, שבת לפני כיפור, רבותיי, יבשור נפש וישמור אותה. ירים לי את היד, אני רוצה לברך אותו. תרימו עוד, יופי, תרימו עוד. מגיע להם מחיאות כפיים לצדיקים פה. חזק. כי יש שמרה שבת, שמרני. בנועו. מה עם הבנות? שבת. הנה, כל הבנות. יפה. איש שם אדוני מברך מטב אדוני משברך אבותינו ואמותינו. יברך את כל הבנות והבנים, הבנים והבנות. שהקדוש ברוך הוא יגזור לכם גזירות טובות, זיווגים וישועות. זכות השבת תגן עליכם. תזכו לשנה טובה ומוצלחת. לכן יהי רצון לומר, אמן. לא לזוז. מי מהבנות מוכנה? תקשיבו בנות. אני עובר בנות, בנים, מחלק לכם כמה הפתעות ואני הולך. ברשות הרב. בנות, מי מהבנות מוכנה להיות גיבורה היום? בן פורת יוסף יש הרבה בנות. זו הזדמנות לפני כיפור לקבל על עצמה. עד שמחת תורה, זה פחות מ-20 יום. מה היא מקבלת על עצמה? חצאית עוברת את הברך כל יום, עד שמחת תורה. זה פחות מ-20 יום. אבל שימו לב בנות, לא חצאיות פה קרועות, פה עם גפתורים. חצאית סגורה עד עוברת הברך. הנה אני רואה ידיים שם למעלה, מגיע מחיאות כפיים. מחשבות טובות, איי. מי הרים את היד? מה השם שלך? הודיה. מי עוד? מה השם? זו קבלה חזקה. לא שומע. אביה. מי עוד? מה השם? איך? טליה? חזק. מי עוד? מה השם? ספיר. חזק. מחיאות כפיים לבנות, אני מברך. יש פה עוד מישהי מהר? אפרת. איש שם אדוני מברך מטב אדוני משברך אמותינו. יש עוד מישהי? עד שמחת תורה. הוא יברך את הבנות הצדקניות שקיבלו על עצמן חצאית עד שמחת תורה, שהקדוש ברוך הוא ימלא אפשר לבחן לטובה, יחתום אתכם לחיים טובים ולשלום, כל הרווקות זיווגים הגונים. לכן יהי רצון לומר אמן. גברים, מי מוכן עד שמחת תורה בלי טיק טוק ושמירת הברית? הלאה, בוא מה השם שלך אתה? איך? אושר? אושרי הצדיק, אשריך אושרי. מגיע מחיאות כפיים לאושרי. גיבור. אושר, בלי היוד. לא עשיתי כלום אחי, רק באהבה. מה השם? איך? רז הצדיק ו? ירון. תצעקו לי את השם, אני לא שם, אני רחוק. אוריאן ו? נתנאל. סער. מי עוד מהגברים? בלי טיק טוק שמתקתק לך את החיים אחי. מה השם? עודד ו? דן? עידן. שמואל. מי עוד? שמירת הברית בלי טיק טוק. נו? אבי. איש שם אדוני מברך מטב אדוני משברך אבותינו ויברך את היהודים הצדיקים שהרימו את היד שהקדוש ברוך הוא יגזור לכם גזירות טובות, זיווגים וישועות. כל אשר תפנו תצליחו. לכן יהי רצון לומר אמן. אני רוצה פה בעזרת השם, לא, אל תקומו. מישהו עם קאיה שחורה חוסם את הכניסה, מהר לצאת, לא לצייר יהודים. יום הכיפורים לא מחפר בן אדם לחברו, תברח מהר, תוציא את האוטו. חברותות. תהיו איתי רבותיי. כל יום שלישי, 8:10. איפה? לא פה. פה? מה זה? כל פעם עוברים? איזה יופי. תודה לבורא העולם. כל יום שלישי, 8:10 פה, עד 9. לא? 9. אתם מבינים? 50 דקות. או בשני ורביעי במקום אחר. 7:45 עד 8:30. או 7:45 עד 8:30 במקום אחר שני ורביעי, או פה שלישי, 8:10
עד 9, זה 50 דקות. מי יקבל על עצמו, שלישי הבא יהיה פה? שלישי הבא בעזרת השם פה, פעם אחת לבוא לפה, לא יותר מזה, להתחיל לבוא פעם אחת. זהו, באת פעם אחת, אם תרצה להמשיך, תמשיך. לא, עניין שלך. מי הראשון מרים את היד, אני מברך אותו. מה השם? אביתר, אשריך, מגיע לו מחיאות כפיים. זאת קבלה אמיתית. עוד מישהו, מה השם? ירון. שמואל, תכתבו לכם שלישי 8-10. מגיע, מה השם שלך נשמה? דוד מלך חי וקיים, דוד. חבר'ה, תוך כדי אני מודיע הודעה, לפני שאני מברך פה, יש עוד יהודים. יום כיפור, אני עושה כיפור, שימו לב, בתל אביב, במלון, כל הכיפור. הכל בקדושה, בתארה, אנחנו עושים, זה מלון על הים, כמובן שהמלון הזה לא יהיה שם בלגן, מלון פצצה, איכותי, איתי בעזרת השם, מי שירצה גם למשפחות וגם לגברים, רווקים, מי שירצה לבדוק, לבוא לשם בעזרת השם, לעשות איתי את הכיפור, מההתחלה ועד הסוף, מלך אלי תשוקתי, ועד צאת יום הכיפורים, תפילת ערבית, כמובן עם ברכת לבנה וככה כל מיני מטעמים בסוף. אני נותן עכשיו מספר טלפון, תצלצלו, תשלחו הודעה, תקבלו פרטים, תחליטו אם אתם רוצים לעשות כיפור כמו שצריך, בבית מלון, בלי כאב ראש, בלי ללכת רחוק, בלי כלום, אתה יורד למטה במעלית שבת, או במדרגות אם זה קרוב, ונכנס לבית הכנסת, תפילות עם מזגנים, סידורים, הכל מסודר, חזן, אני לידכם, הכל על הכיפק. מי שירצה אני נותן טלפון, 0544 97 80 80, אני חוזר על המספר מהר, 0544 97 80 80, מי שירצה לקחת איזה פרטים, לבוא עם חבר, לבוא עם משפחה. מי עוד לחברותות יום שלישי אני רוצה לברך? מה השם? אייל, אשריך אייל, מגיע לו מחיאות כפיים. רגע, לא שמעתי. רפאל, הלאה, מי עוד? יצחק יוסף, איפה מחיאות הכפיים לכל הצדיקים? עוד מישהו? מה השם? נועם, פה 8-10 יום שלישי. מי עוד? אשריכם ישראל, מה השם שלך אתה? אור אביחי? אורין? אורי. יש פה עוד מישהו? מהר, מה השם? אליה, עוד מישהו, שלישי. איך? לא שומע. יונתן? איש שם אדוני מברך מטב אדוני משברך אבותינו לא ללכת, אני לא חילקתי ציציות וסידורים. יברך את היהודים שהזכרתי שהקדוש ברוך הוא יגזור לכם גזרות טובות, יפתח לכם אוצרו הטוב, כל אשר תפנו תצליחו. כן, אני רצון לומר? אמן. קחו את הטלפון של כבוד הרב, מי שירים את היד, לזכור שבעזרת השם אתם מגיעים לפה שלישי הבא, פעם אחת מה שיהיה יהיה. מה המספר הרב? 054 לרשום. 84 61 302 054 84 61 302. תהיו איתי דקה, הרב מרדכי, תהיו איתי דקה. אני רוצה לחלק לכם סידורים וציציות, סידורים לבנות, ציציות לגברים. אני אומר את זה מעכשיו כי אני יודע שאני צריך ללכת מהר. מי שיוכל, דוד בוא רגע, מי שיוכל בסוף הערב כשדוד יוצא החוצה, דוד זה דוד, הוא יצא עם שקית שחורה, בטח היא תהיה ריקה. בחודש אלול זה טירוף, מי שיכול לעזור, רק מי שיכול, ויש לו בכיס 10, 20, 50, 100, עדיף משהו כחול שלא עושה רעש, אבל מה שאתם רוצים, לעזור לי לקנות עוד ציציות ועוד סידורים, כי נגמרו היום, הוא אמר לי הרב, אין סידורים, אני צריך להזמין 500 סידורים ואיזה 1,000 ציציות. כל ציצית כזאת, תחשבו, זה בין 20 ל-25 שקלים. 1,000 ציציות כפול 20 תעשו לבד, זה הרבה כסף. מי פה אין לו ציצית מהגברים, יקבל על עצמו עד שמחת תורה, אני נותן לו עכשיו ציצית, פחות מ-20 יום. תרימו לי ידיים. הקדוש בא. תעביר אחורה, אח שלי, תהיה איתי. מי רוצה עוד? אתה תופס? יופי. אני לא שומע כפיים ליהודים הצדיקים, לא שומע. אל תירא ישראל, אל תירא כי גור. הנה עוד צדיק. תנו להם כפיים. מגיע להם. פוס, תן לו. מי עוד אין לו? מי אין לו? בוא לפה, בוא לידי, בוא. בוא, זה רחוק. כך. לידור. כך.
הנה, 2. מי רצה ולא קיבל? הלאה, מי? קח אח יקר. תתפסו את המומנט, אין זמן. מי רצה עוד? דוד בן אבישג. דוד בן? בן אבישג. אבישג, שהשם ישלח לו רפואה וחיים טובים בזכות זה שאתם לוקחים קבלות פה בעזרת השם. עוד מישהו לא אין לו ציצית ורצה? מי רצה? אתה תופס? עוד אחד? מי עוד? יופי, עכשיו בנות. בנות, יש לי פה סידור. אני רוצה בעזרת השם בנות שלא מתפללות יקבלו על עצמן עד שמחת תורה. כל בוקר ברכות השחר. זה דבר ראשון. ויש לך כל יום להתפלל תפילת 18-1. עד שמחת תורה זה פחות מ-20 יום. מי מהבנות מרימה ידיים? הוא מעלה לכם סידורים. מי שיכול או יכולה, כמו שהזכרתי, הוא עובר דרככם. שים 10-20 צדקה תציל ממוות, זה לציציות וסידורים. תבוא עליכם הברכה. ברוך אדוני לעולם, הוא מעלה לכם סידורים. רבותיי, רק הודעה קטנה, יש כאן סליחות בשעה 12:30.